בסרטון שלנו עשינו את ה-SPCI איקון הראשון במסע של גבאי. אבל שנייה אחת לפני שאנחנו מתחילים, אם חייבתם לבוש את החולצה של אמבפה בריאל, למין ים בברצלונה, או אולי בכלל מסי בארגנטינה, תנו לי להכיר לכם את ג'רזיניו, מותג חולצות הכדורגל הכי מרגש בישראל. שדרך אגב, כל הארון שלי מפוצץ בחולצות שלהם. בג'רזיניו תוכלו למצוא מאות חולצות של הקבוצות והנבחרות הגדולות בעולם, ואפילו את אלה שלא ניתן להשיג כמעט בשום מקום. ויש להם את הטרנד שכבש את ישראל, המיסטרי של ג'רזיניו, אתם לא מבינים בכלל איזה מרגש זה. והנה משהו שאתם חייבים לדעת. יש לכם ממני 10% הנחה על כל האתר עם הקוד ארז, וכל מי שיזמין מיסטרי עם הקוד שלי אני אבחר לו את החולצה. אז למה אתם בדיוק מחכים? כנסו עכשיו לג'רזיניו שלינק לאתר שלהם הופיע בתיאור של הסרטון ותתחדשו. בואנה, היה עדכון! סידרו סוף סוף את כל החרה של לבעוט בנגיעה פאוור שוט וזה? היה עדכון! מעניין, הנה גיימפליי, וולטר קאמה, אני מת. מה אתה דפוק? היה עדכון אני אומר לך. אתה יודע מה זה עדכון? הנה, 5 פורמיישן, כל מי שמשחק. רגע, תן להכין את התנועה, רגע. להטעין את היד, צריך להטעין אותה. כל מי שמצריך חמש בהגנה. הנה זה בא. קחו. בוא, טענת את זה הרבה זמן, אה? אז צריך להטעין את היד. הופה, יש פרסים! היא דלקת. מה עכשיו? רגע. תבדוק. למה אני ישבתי, אתה שומע? ישבתי כל הלילה בשביל הפרסים של היום, אתה יודע למה? למה? כי יש אליט דיוויז'ן, אתה יודע מה זה אליט דיוויז'ן? זה פרסים, אתה לא יודע איזה פרסים. טובים? כן, טובים. טובים? אתה לא יודע איזה פרסים אלה. היום אני שולף אותו? אולי נביא תורי שיפתח. מה פתאום, אתה יודע כמה לייקים זה בשביל שיהיה פה, בשביל שהבן שלי יבוא יפתח פרסים? מה, אתה גנוב? שם אותו פה, יושב פה איתי ככה. תן לו ללחוץ על הכפתורים. תביא 15,000 לייקים. 15,000 לייקים? 15,000 לייקים, אני מביא אותו סרטון. על 50,000 צפיות, ועכשיו שיצא חולית 300,000? חולית, למה? דיו אחד, צריך לפתוח אותו בדיו אחד, אליט דיוויז'ן, צריך לפתוח אותו בזה. חשבתי בגלל האייקון. זה האייקון גם. לא הבנתי, איך לוקחים את הפרסים? פליי רייבלס. מה, אתה נהיית מקולקל, נהיית. לא מבין בזה. תעצור, תמתין, תעצור. קודם כל 75,000, בליי. קודם כל תמתין, תעצור, אליט דיוויז'ן ריוורד אפגרייד. הגיע הזמן. הלילה זה הלילה, 75,000. 75 כפול 75. 75 כפול 50, זה 125 שחקנים. פאר אקסלנס, 175. מגה פק, 283 פלוס, Team of the Week Player Pack. למה טריידבל? יש אנסן. למה טריידבל? יש אנסן. זה אנסן. והפיק עם טרייד, 85 פלוס. תן לי פיק, אנסן. או אנסן או אמבפה, אני אבחר אחרי זה. או פלא. גם פלא טוב. אול רדיון. אין פלא. לא, אין פלא. אין פלא לא טוב. קח לי את רנארד. בלמית מעולה, 48 פייס. היי, חייב. חייב לפגוע. פליז יאי. רודיגר ומעלה. לא, אני לא גרידי. מה זה? נראה לי, תונה לי הכי יקר. מה פתאום? הרי כן, ידפוק. אך רגע. ככה הרי כן. הוא לא עולה כלום. הוא ירד ל-15,000, נו. מי, תונה? תונה לי? קרס למחיר, תדאוג אותו? אתה דפוק. עולם, מה? זה לא בסדר. ראיתם שהוא פסייג איתו? כוכב. מרי? אבי מגוויה. עונה, אפשר לרדת מהלידו ויז'ן? לא יודע. היה עדכון ידפוק. למרות שאתמול בלילה, אתמול בלילה שחקתי כמו מטורף. מתחילים מה-Team of the Week. תח אותו. תח לי אותו. בחורה? זה לא בחורה, איך אתה רואה בחורה? אימא, אני רוצה בחורה, אני מזמן. זה לא בחורה. מי זה? זה רומני. איזה בלם יש מרומני? מטוטנהאם. מי זה, ואן דה ואנדר? לא, נראה לך. בוא, נראה טוב. לא נראה רע. באמא שלי נראה טוב, עוד. אם הוא עולה ככה, חליה לאללה. אני נבדוק אותו, אני הראשונים בעולם שיש להם אותו שהוא טוב. אני בטוח שיש כמה רומנים בעולם שמשחקים איתו. כן? בחורה אנסן? לא, יאללה. אל תפגע, בחורה אנסן, אני הולך. מי זאת? שוונשטייגר במן. 84? 85. ריקי פוטש, מה רשום שם? פרינגבונג. באמא שלו ראו מה רשום לו שם. פרינגבונג. פרינגנג. 12,000 קלים, let's go. וירג'י גנג. בלעוד, אם אתה לא פוגע לי פה היום, אני... אתה בבעיה. מה, בגדול, תתחיל מזה. מה מזה? זה אנטריד, זה טריד. בסדר, אז מה, זה שחקן אחד. איזה בסה, מסי. קימיך. יהושע. למה קימיך? יהושע. לא רוצה קימיך, למה קימיך? הפתעה. מה הפתעה? יש אייקון. אייקון פאק. ומגה פאק. אם אתה מוציא במגאפק, זה נגמר הסיפור. גרימלנו, נו. אתה אומר, נגמר הסיפור, כאילו קיבלתי. זה מגאפק, זה כלום. מה זה, זה אין בזה חיר. לא, מגאפק, תדע לך, הן טובות. הן מעולות, שנה. קלטתי את זה, אתה יודע?
אין בעיה מחיר, אין בעיה. מעולה, תראה. תאו הרננדז, תאו אוקים. עולה הרבה כסף, רק שזה הזמנים האלה. מי זה? ליסטלבק. כל הליגות, כל הזה, עולה הרבה כסף. כן? עוד מגפק לפתיחת התארון? אחורה. אנסן. לא, אין, היא טימו טימו דוויק. נו, הנה, ארדה בלי, אנסן. קיאזה בבת. מי זאת? קיאזה בבת. מי את? קיאזה. מי העם? נראה לי זה בן, אתה יודע? בת. את לא בן. אה, תשובה מני, מה עכשיו? אה, זה טרייד. זה טרייד, זה אנטרייד. טרייד עם האנטרייד. אפשר לפגוע מהפרומו החדש מישהו? כן. בבקשה, קריסטיאנו רונלדו. מסי. אוף. אלם. גרימלנו. אולי דאבל לפחות, תציל את המולדת. מה דאבל? 86? זה גם לא דאבל, אחי. 86? מה, איזה דאבל? 75 כפול 75. מעניין כמה שחקנים יש לי וכמה אין לי. תבדוק לי אותו. מאנה! מאנה לא היה בפרומו, תגיד לי? זה מירו, אני צריך זה. עכשיו אחורי. עכשיו זה הריקי פוטש עכשיו. ריקי פוטש? זה הריקי פוטש. או מעגלים למיליון או לא מגיעים למאה אלף. מיליון, איך? שחקן ב-900. מי זה? נמצא, מה אתה דואג? קודם כל שיגיע. תן לי אותו. תן לי את גריזמן החדש. יש גריזמן? אנסה. בחורה, איך? תימו דוויק, פז'ור. מה, איך פז'ור? פז'ור. תימו דוויק? איך טים אוף דה וויק? אתה מודע שאתה טים אוף דה וויק? לא, אני אומר אנסן טים אוף דה וויק, אתה לא תראה אותה. ופז'ו? טים אוף דה... מה, זה סטטים טובים והיא זולה. תודה. מתחברת עם אנסן, מתחברת עם זה, מתחברת... אני לא מבין את המשחק הזה. האינפורם שלה טוב. אני בטוח. היי, גנדוזי. חכימי. שווה משהו, בן אלף? איפה 10,000 מקס? אה, זה פעם הוא היה יקר, בן... הוא היה מתחבר לאמבפה בעצם. כזה הוא היה יקר, ז'ואו פליקס, לא. מאני, עוד פעם. תראה את מאני, איך הוא בא. הראש ביצה הזה. סקו איקסל נראה כמה. 13,600, אחי. Let's go. זה היה לפני האבדייט? נו, פתחנו פרסים לפני האבדייט, אחי. בגלל זה. איזה נעל דינק. פתאום מצליחה כל חבילה עם מבאפה, זה, ויני, זה, זה. וואי, אני חייב מיליון. לא יודע איך תעשה את זה, אני צריך להוציא שחקן במיליון. לא יודע מה ראית, לא ראית, אני יצאתי ב5. או שמוציאים את סון ושמים את דינת אלה. תן לי את הדיונג הזה אצלך, אתה יודע איזה טוב הוא? הוא איזה מיליון, אתה יודע. אני יודע, ממש טוב. גם גריזמן מיליון, בוא נשך מיליון! אתה יודע, אמרתי לך. בכמה אתה מוכר? מיליון? כן. 800. 800 שקל אתה מוכר? כן, 800 שקל, מה רע. עוד פעם אלי דיוויז'ן. קונה אחרי זה ב-500. מאיפה ב-500? קונה, מה אתה דואג? אפשר עם שרון 300 בכיס. אול רדיון אתה רוצה? וואו, אני חייב פה. מי אתה רוצה? מבאפה כחול. איך אול רדיון? לא אול רדיון, תראי אול רדיון. הנה אול רדיון. אין מבאפה. תגיד, מה זה החרה הזה? בסדר, בדפיק הבא, מה זה משנה? פלמר, מה לא טוב אחי, שחקן על. אחי, 85 פלוס, תהיה לי רק 85. בסדר, הנה עכשיו, מה אכפת לך, מה זה משנה מבאפה עכשיו? תודה רבה. מה אני רואה? לא טוב העדכון, תוציא את העדכון. מה זה? תוציא את העדכון. למה הם עושים לי את זה? בוקר, אתה צריך להשאיר את השיר. אני בניתי על זה. אתה צריך להשאיר את השיר. את השירים שלך אתה. תראה, תראה, אתה רוצה אנסן? תשאיר. בוקר, בוקר, בוקר טוב. הנה בחורה. איי, אסתי פז'ור. אתה יודע שאם זה ווקאוט וזה בחורה, זה 50% אנסן. 50-50? מי? יש או אנסן או עוד אחת. ברוב המקרים זה עוד אחת. יואו, אתה יודע שזה שחקנית הכי יקרה בהיסטוריה? אתה יודע שהיא טובה נראה לי? 92 פייס. למה היא כזאת זולה, אחי? או שאנשים לא מצאו אותה עדיין. זה לא מצאו. אין לה יכולת מיוחדת. אנסן. נו, אח. בן. את לא בן. זה הומי דורטמונד, יש לי אותו. איך דורטמונד? דורטמונד. מי זה? גבר סלאסי. מגה, מגה, מגה פק. תראה, מגה פק. אין, אחי, אין. תודה. תודה מה בא לי? תודה מה בא לי? ולוורדה. תודה אותו? אני עומד להשתגע היום, אם אני לא פוגע פה במשהו. אוהד, ולוורדה טוב לך? אחי, דיונג החדש. לא דיונג החדש. ולוורדה. ולוורדה החדש. אסתי. מה אני רואה? עוד פעם הדרג כזה. רגע, אולי דאבל. אין דאבל. אין דאבל? וואו, אני בהלם. אין דאבל? למה מגיע לי כל הטוב הזה? תן לי מנדי מתחת, אתה יודע מה? 100,000, תן לי. תן לי את האוויר לנשימה הזה. רגע, אולי. כמה מינגה, פעם היה יקר. מגיע אלוהים. אנסן קטנה לפתיחת... אמא, בבקשה. נתיניה.
מי זאת? שם. אוי, זה בלם של ג'ירונה, למה? דאבל. יש דאבל? פדרי. פלדמן. לא! פלדמן ובלינד. אוי, לא. מה זה אוי לא? זה אוי לא של החיים. אוי, לא. מה זה? תראה דופליקייטים? אולי דופליקייט מסתתר? וואי, לא טוב העדכון, תוציא את העדכון. טוב, יש אייקון. אייקון? אייקון ראשון במסע, לא? כן. טוב. אפשר? אפשר. ארניין. מאיים מאוד. אני יודעת מי ראיתי שם, אחי. זה בעיה. מי ראית? חלוץ. חלוץ? חלוץ. וואה, ינרש? מי ראית שם? אני לא יודע. אני ראיתי אותו, זהו, בעיה. אסור לראות ככה יותר, זו זרגע. אני לא יודע אם אתה צודק, אבל אני לא יודע אם אני אסגי נכון גם. אני בחיים לא טועה. גשה לא טובה. 71 פיזיקל. אל תסתכל, אל תסתכל. 71 פיזיקל. אתה תדע מי זה, אל תסתכל. זה לא טובה? לא. באמת? זהו? זה השוודי הבינלאומי. וואלק, תשמע, 150,000. מה אני רואה, אחי? אני עכשיו המשתמש של אוהד, בוא נפתח לו, בתקווה שיצא לו משהו טוב, לא כמו שיצא אצלי, תן לי חלוץ ספרדי. כמה אני אהי? זה לא נראה כמו חלוץ ספרדי, CM או אירלנדי. אירלנדי זה קין, אחי. קין זה לא טוב, זה לא טוב בכלל אפילו. יואו, רוי קין, 86, CM, 62 פייס. 84 דיפנסיב, 87 פיזיקל. זה לא טוב בכלל, בוא נראה כמה הוא שווה. 100, לא. כן, 100 אלף בערך. לא יודע על מה 100, אבל בסדר.